אוקיי, אז דיברנו על אורך צעד, אמרנו שזה הגורם בעצם הכי משמעותי במהירות. אורך הצעד מושפע מהמון גורמים, הוא מושפע מטכניקה נכונה, מיעילות, מטווחי תנועה, אבל הגורם הכי משמעותי בכמה רחוק אני אצליח לדחוף את עצמי בכל צעד, זה בעצם כמה כוח אני אצליח להפעיל על הקרקע בכל צעד. עכשיו, תרגיל מצוין בשביל ללמוד את הדבר הזה, ללמוד לדחוף את הקרקע באופן אגרסיבי, להפעיל המון כוח ולעשות את זה במנחים ובזוויות הנכונות, זה תרגיל הסוויץ' בעצם. מה שאנחנו עושים בתרגיל הסוויץ', אני רוצה לעמוד על רגל אחת כשהברך מונפת באוויר והיד הנגדית גם כן. אני רוצה לעמוד על רגל ישרה, כל הזמן לשמור על האגן שלי כמה שיותר גבוה, ובאופן מהיר אגרסיבי אני עושה חילוף. עכשיו, המטרה שלי פה היא לשמור על אותו גובה של האגן, לא להקפיץ את האגן שלי מרגל לרגל, לא לעשות את הדבר הזה, אלא ששני הרגליים שלי יעבדו בו זמנית כמו בוכנות של מנוע. אם אי פעם ראיתם בוכנות של מנוע עובדות, אחת יורדת, אחת עולה, הן כאילו קשורות אחת לשנייה. עכשיו, כמה דגשים שאני רוצה לתת לתרגיל הזה. דבר ראשון וחשוב מאוד, הרגליים והידיים במוח שלנו קשורות אחת לשנייה. יד ורגל נגדית תמיד יעבדו ביחד, הם יעבדו באותו קצב, הם יעבדו באותו טווח תנועה, הם תמיד קשורות. לכן, כשאני במצב הזה ואני רוצה להוריד את הרגל חזק לכיוון הרצפה, אני רוצה להשתמש גם כן בתנופה של היד הנגדית. זאת אומרת שכדי שאני אוסיף עוד אגרסיביות, עוד מומנטום, עוד כוח, אני זורק גם את היד הנגדית. ואותו דבר גם בצד השני, כשאני רוצה להניף את הרגל שלי מהר, להביא בעצם תנועה בתדר גבוה, אני רוצה גם את היד השנייה באגרסיביות במהירות לזרוק. הדבר הזה נראה ככה. עכשיו, כשאני עושה את התרגיל הזה, אני רוצה תמיד לוודא שאני נוחת על רגל ישרה גבוהה, שהאגן שלי נמצא בנקודה כמה שיותר גבוהה. למה? כי ברגע שהאגן שלי נמוך, ברגע שאני קצת יושב, קצת כפוף, זה בעצם כמו שאני מנסה לרוץ קדימה, אבל מישהו או משהו מושך אותי טיפה אחורה. וזה פוגע לי באורך צעד, כי ברגע שהאגן שלי קצת כפוף, הרגל קצת כפופה, אורך הצעד שלי, אפילו אם הרמתי ברך לאותו הגובה, אורך הצעד שלי מתקצר. לעומת אותו גובה של הרמת ברך, רגל ישרה, נקודת הכובד הרבה יותר גבוהה, הצעד שלי אוטומטית מתארך. זאת אומרת שמכאן אני רוצה להגיע ישר למנח הזה ולא לעשות את זה ואז לתקן. בשביל שזה יקרה אני צריך קודם כל מודעות לדבר הזה, עבודה מהירה, חזקה, אגרסיבית, ודבר נוסף שמאוד חשוב זה שהרגל שלי תרד בעצם בתנועה כאילו אני רוצה, כמו פטיש שרוצה לדפוק מסמר. זאת אומרת שאני לא עושה דחיפה של הקרקע למטה, אלא אני ממש תוקף אותה בתנועה של גריפה. זאת אומרת שהצעד שלי רוצה להיות לא כזה, אלא אני רוצה ממש באופן חד, באופן מהיר, מתפרץ. זהו זה, עד כאן להיום, ונפגש פעם הבאה בתרגיל הבא.